בוקר טוב, היום ה-15 לפברואר 2019. אנחנו עוברים דירה, וכמו שאתם רואים, זה משהו לא פשוט בכלל. להכניס את כל הדברים ולרשום מה יש בתוך כל קרטון, זאת הדרך, ולייעד את זה לחדר בדירה הבאה. אז זהו זה. אבל כבר יש לנו איחור בהובלה, המובילים היו צריכים להגיע בשש, והשעה עכשיו שבע וחמישה. והבן אדם לא לקח איתו את הטלפון, השאיר אותו אצל אימא שלו. אצל חברתו אין מענה, ונצטרך לחכות עד שהוא יתעורר. אז שיהיה לכולם יום נפלא, ושההובלה תסתיים במהרה. להתראות יום טוב. יום של ואהבת לרעך כמוך בראש ובראשונה.